קהל נכבד, שלום וברוכים הבאים לבית צבי. אנא ודאו כי כל המכשירים הסלולריים והמצפצפים האחרים קבועים. לתשומת לבכם, כל סוגי הציון והחלטה במהלך ההצגה אסורים ומפורים להצגים. צפייה מהנה. Yeah.
המפגשים עם ערב ועי במועדון רעות, היו נקודות של אור בתוך ים שלם של אפלה. לא משנה מה עובר לנו בבית ספר, בחיים, במדינה, כל מה שקורה מחוץ לחדר. המפגש של הקבוצה דרך המוזיקה יצר משהו אמיתי ומרגש. נכון, אוי? כן. אנחנו ניתן למוזיקה להרים אותנו ולהזכיר לנו שלא משנה עד כמה חשוב בחוץ. אנחנו תמיד, תמיד אנחנו נוכל למצוא את הדרך לזרוח. אני שמח להזמין, אני ונוי שמחים להזמין את גיא, את חבר מועדון רעות, ללוות את המפגשים בשנה שעברה, או כמה דיברנו. אבל בסוף הבנו שאין דבר יותר מדהים מלכתוב את המופע שלנו על אותם הדברים שמשמחים אותנו. אז תומר, אתה מוכן לשמח את הקהל שלנו? תומר, תן לאפי את הסימן. אפי, תן בפסנתר. Thank you.
על מה נשוחח, מה יכול לאחד ולאחד אותנו כקבוצה גדולה ומגובשת. כבר בהתחלה נפוגו כל החששות. גילינו שיש לנו שפה משותפת. דורמי, המוזיקה. המוזיקה! Thank you.
את כל הקווים של כל האוטובוסים. מרמת גן, תל אביב ואפילו בירושלים. יש משהו בנסיעה באוטובוס שמרגש אותי. בירושלים. הדיוק זה המחשבה שצריך להיות כדי שכל הקווים יגיעו בזמן לתחנה, מעורר בי השראה. כמה דיוק צריך להיות לנהג של אוטובוס שמוביל מוטציה מכנית מתחנה לתחנה לתחנה בתיאום מושלם. נכון מאוד. אני מסתכל מהחלון והנופים משתנים. איתם גם הפרצופים של מי שיושב מפניי מצדדיי ומאחוריי. ואני מכיר את כל הקווים של כל האוטובוסים, מצפון לדרום, מדרום לצפון, סדר עולה, סדר יורד. לא קל להיות הנהג של המחשבות שלך, שנוספות מתחנה לתחנה לתחנה, עד לירושלים. התחנה הבאה, תחנה מרכזית ירושלים, תחנה מרכזית ירושלים, תחנה אחרונה, עקב, תודה לכם, על שמחת לך. אני עולה על קו 15 לשוק מחנה יהודה, ופתאום לאוטובוס נכנסת גברת. גברת עם סלית. No!
גמור. טוב, את גיא שלנו כבר הספקתם להכיר, ואפילו קצת לטעום מהחוש המוזיקלי שלו. אבל לקראת המופע, כששאלתי את גיא מה הדבר שמסב לו הכי הרבה אושר, הוא אמר לי... בדיחות. בדיחות. לכן גיא יקר שלנו, גיא פה היום, הכין לכם מספר בדיחות, אותם הולך לבצע לכם ברגע זה ממש, במטרה להצחיק אתכם. בבקשה גיא, אתה מוכן? למה דאג? שיכול להיות עורך דין. למה? הוא לא יכול לתבוע. למה באיסטנבול לא עשו כרכים דלתות? למה? כי הם טורקים. איזה זוג צרפתי נפרד? איך זוג צרפתי נפרד? איך? בגט. למה אישה לוקחת קומקום לבית משפט? למה? שיהיה לעדים. מה מאחלים במולדת 120? מה? המשך יום נעים. איזה פרח תמיד מתלונן על החום? איזה? חם, מה נהיה? למה יהודי עונה על כל שאלה בשאלה? למה? למה לא? מה לא אומרים לחבדניק שחופר לך לשים תפילין? מה? תניח לי! למה לא כדאי לשים בשירותים? למה? למה? כי כל הקהל... בדיוק! Oh.
הוא סיפר לי שזו השנה השנייה שלו בפרויקט רעות, ושהוא שר גם בלהקת הזמר של מועדון רעות, בניהולו המוזיקלי של אפי שושני! הבמות הגדולות ולשמח את כולם. הוא אוהב מאוד מוזיקה ישראלית, ובמיוחד רוק ישראלי. אז קבלו אותו עכשיו בשיר, תשאירי לי מקום לחבק אותך בחלום.
גבירותיי ורבותיי, תראו מה השגנו ביחד. לא ככה אמין. השנה שעברה עלינו לימדה אותנו שלא משנה איזה סלע, כבר יעמדו את דרכנו. אנחנו נוכל להתגבר על כל מכשול, אם רק נעמוד ביחד. יחד, אנחנו מרימים ומחזקים זה את זה. כולנו נושאים תפילה משותפת, לעתיד טוב יותר ולאחדות אמיתית. כי רק ביחד ננצח. Yeah.
התהליך הזה שאנחנו עושים עם אגף הרווחה הוא לא תהליך שרק יש הופעה וזהו, אלא
היופי והאיכות והתוצאות המרשימות נובעות בגלל שבמשך שנה שלמה עובדים מדי יום רביעי ומגיעים, ואתם רואים את הצוותים שנמצאים כאן, ואני עומד למעלה ומתרגש שכל אחד יודע את המקום שלו, וכל אחד ואחת שותפים, וכולם נותנים את המירב. ואני רוצה להגיד לחברים שלנו במועדון רעות תודה רבה, עשינו עבודה נהדרת. תודה לכל הסטודנטים של שנה א' והערב, בעיקר לסטודנטים שכאן, שהיו שותפים בפרויקט מועדון רעות, הייתם מקסימים ומקצועיים. שותפים גם לקובי הגדול מכולם, ובעיקר לשותפים שמלווים את זה כבר כמה שנים, ראשית את אפי שושני שברגישות ובמקצועיות עושה עבודה יוצאת מן הכלל. זה לא פשוט, לאפי יש עוד המון עיסוקים, כמו למשל עכשיו יש הצגה למעלה שנקראת מיקה שלי, שהוא היה שותף לניהול המוזיקלי, וכדאי לראות אותה אם תספיקו כי אין כרטיסים. ולחברות שלי בבית צבי, שאני לא אפספס אף אחת, את הגר ואת ליבי ואת מאיה, שעשו וליוו את כל התהליך הזה. זה תהליך לא פשוט, אבל התוצאה היא פשוט עושה לנו טוב על הנשמה. ולמיכל פרטקין שעשתה כאן את הוידאו, את התנועה. ואחרון, הכי חביב, שבאמת מוציא נשמה יתרה, גם בהצגות שלנו, אבל פה, מעל ומעבר, הוא יודע להיות מאוד מאוד קשוח ומאוד מאוד לא נעים, אבל איתכם יש לו... הוא עושה את זה הכי טוב בעולם. אבישי בן גלפגר. ואגב אני רוצה להודות לגלית, מנהלת המחלקה, שמלווה לאורך כל השנה את התהליך הזה. ולריטה השנייה, מתוך האגף, איפה היא? ריטה המקסימה שבאמת ברגישות ובאורך רוח לאורך כל השנה, גם במפגשים הראשונים כדי להדריך את הסטודנטים איך עושים פרויקט קהילתי משותף. אז תודה לכולכם, ומחלקת להם תעודות? יאללה! שירה.
תודה לריטה, תודה לכולכם, ולכל כפיים.